הייתה חגיגה גדולה כמו יום עצמאות, 9 בספטמבר. זה היה חגיגה, נכנסו הרוסים, וגם הרוסים בכל בית היו קצינים רוסים שגרו אצלנו, ובתי ספר היו סגורים, גם כן לא למדנו בכלל, כי כל הבתי ספר היו חיילים רוסים, או בית חולים עשו שם בבתי ספר וזה. אז בטח שידענו שהכל נגמר, והחזירו לנו את כל הזכויות, הכל. וזהו, גם בתקופה, עד שהחיילים עזבו את העיר. גם הרבה תיכון, את התיכון אני זוכרת שעשו בית חולים. ועוד כל מיני מבנים כאלה משותפים. אז עשו בבית חולים, עשו בשביל החיילים, איפה לישון, איפה זה. מה עם בית הכנסת? בית הכנסת היה עוד בסדר. היה בסדר גמור בית הכנסת. עוד הלכנו לבית הכנסת, לא יודעת אם שמעת על הרב הזה, הבולגרי אברמיקו, שהוא היה שם ביפו. הוא היה בעיר שלנו. והוא עשה באמת כל מיני דברים, תקסים וזה, לפלמ"ח, לצבא, הכל היה בבית כנסת, השרים והכל. פלמ"ח? אה? לפלמ"ח? בשביל הפלמ"ח, בטח, היינו שרים בשביל הצבא הישראלית, שאז היה, התחלנו כבר לשמוע דברים ממה שנעשה בארץ. כן. היו תנועות נוער? תנועות נוער פעלו שם? היה תנועת השומר הצעיר, והיה חירות הצעיר, והיה מכבי. ואת הלכת לתנועת נוער? אני הייתי בשומר הצעיר. אני באתי עם עליית הנוער בתור השומר הצעיר, בשביל זה היינו בבית אלפא תקף. אז שם התחלת ללמוד עברית או שירים? לא, לא.